איך אתה עולה לשמיים, איך אלה, לוי והנער איננו איתי, בוא הנה, איך עלית לילה אחד, נשמתך עולה למעלה, באה ריקה, מחרת עוד פעם ריקה, מה, אני עובד, אני עייף, הכל בסדר, אתה צודק, אח שלי עם תירוצים לא הולכים למכולת, אחד בא עם תירוצים, לא עבדתי כי היה פקקים, כי, בסדר, הכל תירוצים יפים, על דחלס למכולת, תבוא למכולת, אין לו תירוצים, לא יעזור לך, תבוא לשמיים עם תירוצים, אדוני, לא תקבל עולם הבא, לא תקבל נצח, ואתה תראה את האחרים, חברים שלך מה זכו, ואתה לא זכית, אתה תאכל את הלב שלך. למה? יכולת! היה לך את האפשרות! התעצלנו. התעצלנו. לא חשבנו את זה מספיק. זה לא היה מספיק חזק במוח שלנו שצריך להשתעבד בשביל זה. שצריך לעמול בשביל זה. בסדר, נו, יאללה, תורה, בסדר. אתה יודע, מדי פעם אני קופץ, אני... לא! אם אתה תבין שזה תכלית החיים שלך, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. אתה יודע מתי תגיע למדרגה של בהם נהגי יומם ולילה? כשאתה תבין שזה הם חיינו ואורך ימינו. בוא הנה, אני מתקדם למתן תורה ואני לא מכיר את הקלה. אני אשאל אותך שאלות בהלכה, שאלות בחומה, שאלות בנביא. רבותיי, אין שום קשר, האדם לא מכיר מושגים ביהדות, מושגים פשוטים. מה זה הרב? תסביר לי, אני לא יודע מה זה. תגיד לי, מה העניינים? מה העניינים? בן כמה אתה? אתה יודע, רבנו הארי בגיל 37 כבר נפטר. אתה יודע מה הוא הספיק עד אז? רבותיי, הרמח"ל, הרמח"ל, הגדולים האלה, גיל 36 נפטר. גדולי עולם הספיקו טונות! אני מזכיר את השם שלהם, אני מתבייש! איך אני יכול להזכיר את השם שלהם על הפה שלי? איזה מאופס אני! בוא הנה, איזה גודל של בני אדם! אפשר לקרוא להם בכלל בני אדם. וואלה, בא לך בן אדם כל החיים שלו, מה עשית? מה עשית? מאחרתי תותים. מה עשיתי? כלום. כלום, רבותיי. פשוטו כמשמעו כלום. כמה בושה, כמה צער תשיג את האדם ליום הדין. כמה. יש לנו את האופציה, חברים יקרים. שבת הזאת אנחנו נקרא פרק שישי של פרקי אבות. רבי מאיר אומר, כל הלומד תורה לשמח זוכה לדברים הרבה. דברים הרבה בעולם הזה, בעולם הבא אין מה לדבר בכלל. אלו דברים שאדם עושה אותם בעולם הזה, וכן, כן, את העולם הבא, ותלמוד תורה כנגד כולם. כי פירותיהם בעולם הזה, פה יש פירות, ושם הקרן, לא נוגעים בה. שיהיה לעולם הבא, בקרן לא נוגעים. אתה קולט על מה מדובר.